יאללה, אתה בא? יאללה, יאללה, מהר, נו. דודו! נו, ברלנד! מה אתה עושה, נו? פופסי, פופסי. דודו, מכיר את הכלבים האלה? בי הסוגרים? לא! אתה לא נורמלי, זה גם האוטו של דוד שלי עד שהוא נתן לי אותו. אסקימוסית מניקה. אני מניקה! גם עליי, גם אוטו, די, נו. מניקה! אתה לא נורמלי, נו, שעתיים נסיעה עד הצפון שם, די, סוף העולם. די. אני מוטי, תמידי מקרים. כדאי שמדברים, לא נגיע להופעה. הכל ברור, אחי. אסקימוסית מניקה. די, נו, עם האסקימוסית, די, עזוב אותי, נו, בוא. אסקימוסית מניקה. די, אני עוזר לך עם הארגז ואתה משפריץ עליי, די. אסקימוסית מניקה. די, נו, אתה מכניס לי את זה לעין. אתה יכול להפסיק עם זה? תודה רבה. בשבילך. ברלד, עשה לי טובה. בוא נלך כבר, נו, יש לנו שעתיים נסיעה, נו. טוב. וואו. צא העולם. בוא נאסוף, בוא נאסוף. די. בוא ניסע כבר. וואו. בוא נלך. מכיר את אלה אינסטלטורים שמסדרים את הארגז? תודה. פירתי, הארגז. תגיד, אפשר תמונה? כן, בכיף, יאללה. מי מצלם? אתה, אני עם ברלד. יאללה, בכיף. תמונה איתי. יאללה, נו. איך, אני אוהב אותך? יאללה. כך. אתה משהו לא היה, אבל לא יהיה. מצטלם איתי ולא איתך. נעזוב את הילד. יש! מה, דודו, אני רואה? קבל, חדש. אגב, מיקרוגל. בכל מיקרו יש 1,000 כפתורים. ברור שאתה עובד רק עם כפתור אחד, סטארט. פעם מתוך סקרנות לחצתי על הכפתור הזה שמצויר עליו לחם. המיקרו צחק עליי. זהו, אתמול כתבתי עוד 4 דקות חדשות לגמרי, פאנצ'ים חדשים לגמרי. יש גם פאנצ'ים חדשים. קבל, קודם כל יש לי, אתה מכיר את הברזיות האלה שעה, אתה לוחץ על הברזייה שעה, עובר ברזייה, עובר עוד ברזייה. זה? אוו! אתה לא נורמלי, וגם אתה עושה את הפאנץ' הזה 15 שנה. די, אתה לא נורמלי. מכיר את הכלבים האלה, אין להם שליטה על ה... את הכלבים האלה, אין להם שליטה על ה... אוו! מה קורה? אין להם שליטה על הסוגרים. תקשיב. אוו! אתה מרטיב אותי כדי ש... אסליחה, לא. אומייגאד. אני אומר, אבל... קבל, אבל... תקשיב, אתה צריך לכתוב דברים חדשים, אתה צריך להפסיק להרטיב אותי. הכלבים האלה, בלי סוגרים, אין לו שליטה. אוו! די! די, נו. כן, כן. מה? אתה מכיר את הילדים האלה, ברורים מאף אימא? איי, איי, איי. אחי, אתה חייב דברים חדשים, שמע. פוט של המיקרופון של אסי עזר. נו. הילד במקו. 5 שנים אתה עושה את זה. הילד במקו. נו. חדש, הילד במקו. זה לא חדש. מה קרה לך? כל הזמן אותו דבר. יונה בר קוקוקו, די. יש תחושת מיצוי. די. שב, תכתוב. תכף שהמשרד סידרו לי, דרך אגב, מיצוי שמיצוי, משרד סידרו לי לשחק סרט חדש עם ניקו ניטאי. ניקו ניטאי? ניקו ניטאי זה הוא מקשת וענן. כן, קש וענן. קש וענן, קש וענן. קשת וענן? קשת וענן. הוא מביים. הוא לא במאי, אחי, הוא שחקן. ניקו ניטאי, זה מהנפילה, קשת וענן. הוא לא במאי. כן, הוא עם נטלי פורטמן. עמוס גיטאי? כן, עמוס ניטאי. מנה שסידר לך לשחק בסרט של עמוס גיטאי. אולי יש שם עוד כיוונים, עוד תפקידים אולי? נו, די כבר. יש שם עוד תפקידים בסרט שאתה יודע עליהם ככה, בתסריט? ערב טוב, אני מיקרומי. אתה משחק בסרט של עמוס גיטאי? תאמין לי. לא, אתה עם חליפה, עומד עם מיקרופון. אני דודו מתוך הטלוויזיה. מה זה קשור לפרומפו? אני דודו מתוך הטלוויזיה. חומר חדש, המשרד סידר לי חומר חדש. תבין, אתה כל רק צוחק, זה הבעיה שלך. אתה אי אפשר לדבר איתך שנייה ברצינות. כל החיים רק בכיף וזה... אחי, אני אומר לך ברצינות משהו, ואתה... אני מתי, אני בכיף. רגע. אחי, זה מעצבן. כל מה מסתלבט, יום המשקפיים. בכיכר, זה ביצירה הרביעית. אוקיי. רוצים לרצוח, אז תהיה הכל. ככה, אבל מי ייקח אותך לסרט, תגיד לי, מי? די, נו.
כן, מה תרצו להזמין בבקשה? מה יש לאכול בבקשה? יש לנו חומוס משאושה, חומוס עם משאושה, צ'יפ, סלט גדול, קטן, טוב. סלט ואז היא קצת חינה. אפשר? אני רעב, דודו, תזמין. מה יש טעים פה? כל טעים. תביא הכל טעים. תביא הכל טעים, יאללה. הנה, מנש. הלו. מדבר איתה, קנאי. הלו, אל תימגיד. אני בסרט ואתה לא. תודה, אחי. אני בסרט ואתה לא. די. אני רעב! לא, לא, אנחנו בדיוק פה בחומוס. אמרתי לך, צריך לשמור עליו שלא יאכל יותר מדי. לא, לא, הוא הזמין משהו. בקטנה. הוא על סף התקף לב, אני צריך אותו בחיים לעוד כמה שנים. אין מצב שהוא מתפגר לי דווקא עכשיו שהתחלתי לחלוב אותו. אתה זוכר שבאים לראיין אתכם לפני ההופעה? כן, כן, זוכר, זוכר. תגיד, יש מצב שברלד משחק בסרט של עמוס גיטאי? סידרת לו תפקיד בקולנוע? איך לי אתה לא מסדר תפקידים כאלה? אני בדיוק נכנס עכשיו לפגישה עם נוסבאום, אז נדבר אחר כך, בסדר? הלו. דיוט? הרטן, הרטן, הנני. מנש, זה היה מנש. מה אמר? הוא רוצה לוודא שאתה אוכל הרבה שלא תרד במשקל. כשאתה רזה, הוא אומר שאתה לא מצחיק. מה, אני אומר לך סבן? מה? אני אומר לך סבן? לא אמרתי, אני לא מתערב, אני רק אמרתי לך מה הוא אומר. אני אומר לך סבן? לא אמרתי, מה, בלי... בתיאבון. לא, ממש לא, לקומדיה שלך זה גרוע. כשאתה רזה, אתה נראה כמו מניה כזה, כמו סוכן דוגמניות. אני נפחתתי לשמור. מה? נפחתתי לשמור. לשמור. לשמור על הגזרה. כן, רואים שאתה בסוג של התחלה של תהליך. לא חושב, גם קטע חדש. אה. קטע חדש. מה זה? קטע חדש. מה זה? סימא. סינים? סינים, נראה לי שסינים אוכלים עם צ'ופסטיק. עכשיו זה מאיתנו פה עם גולדסטאר מתנה. וואו, רגע, סתם מסקרנות. למי הבירות? לכם. למי הדבר הזה? לבעלים. ולמי הוא אמר לך להביא את זה? הוא אמר לדודו ארז ולבחור פה האלגנטי בצד, או שהוא אמר, תוציא שני גולדסטאר לברלנד? שיחה אופטי פוסי. תיאבון. שתאמר לי להוציא שתי גולדסטאר שכן שבע. מה תגידי לחבר שלך היום בערב? תגידי לו היום ירון ברלד היה אצלי במסעדה, או שתגידי לו דודו ארז היה במסעדה? מה נראה לך? בוא נראה איזה מגילה. יחס משפיל. בושך מפית בקטנה. אני בן אמנונו. כמה נפיפול, הרטן, הרטן, הרטני. יש שירים, יש. ליבן אבנו, כמה נפיפול, הרטן, הרטן, הרטני. הנה קלינטון, הרטן, הרטן, אין שיקנס. זה אחד. יש את השיר צבי צבי, הלב און מי, אבריבאדי, נוט מה סנשיין. תנה מובלון, תנה. ויש גם צבי שרף מאמן של נבחרת ישראל לשעבר. I love you, I love you, I love you. עוד עוד שירים יש, יש. איך לחיות? איך לחיות? חישור מסלול מחדש. פאפה, דונט קוויץ'. עוד זה. רגע, יש פה אקו ויש פה תל אביב יפה. יש לי פאנץ' חדש קבל, דבורה וקצנית. רגע, אתה... אבל האוקץ הוא בתחת שלהם, לא? מה? האוקץ הוא לא בקדימה. האוקץ בתחת? או מיי גאד! תגיד, זה לפחות חדש, נקי? לא, אחי. כדי נרדמים, נרדמים בגועל. מה? בשירותים, בצבא. רגע, אני לא מבין, חשבתי שהולכים לראיין אותנו לעיתון עיתון. ברור, לעיתון. מה, איזה עיתון? מעריב לנוער, ראש אחד? לא, זה העיתון של מתנס קרמיאל. אנחנו מחוג תקשורת ואני העורכת. נעים מאוד. נעים מאוד גם לנו.
רגע, מפיצים את העיתון גם בנתניה, הבטחתי להורים שלי שתהיה עליי כתבת שער. מי אמר שזו תהיה כתבת שער? תדליק את הטייפ. תקיר את הגרפים האלה. מכיר. מכיר. אז ברלד, נתחיל איתך. איך התחלת להופיע? איך הגעת לסטנדאפ? היינו, דניר רואל פצ'נו, אדור נוטו, ניקולס קייג' וקוקושווילי משמת, אנחנו עובדים ערוץ 2, ערוץ 3 פרסמות בכל מיני צווים. מה? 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 דודו. כן, בבקשה. היית אומר שברלד הוא התקווה היחידה של ההומור הישראלי? הוא מצחיק, אין ויכוח. אתה יודע, הוא מתמקד בהומור פיזי, סלאפסטיק, חפצים, ליקוק עצמי. אתה חושב שהמפגש עם ברלד שינה לך את החיים? אני, יש לי פאנץ' חדש. זה עברי בך נולד, קבלי. זה קציצה, אמא! אתה יכול ללמד אותנו איך עושים את החיקוי של היונה? היונה, היונה, היונה. זה סיפור ארוך. אתה לוקח נשימה, ואתה עושה... אולי אני אלמד אתכם איך עושים את הקאץ' פרייז המפורסם שלי. רגע, אנחנו רוצים לשמוע את השלבים שאתה מעניין אותם רק אני, לא אתה. תראה, השלבים, קודם כל אתה עושה... רגע, עם כל הכבוד ליונה, אני רוצה לדבר על הקאץ' פרייז המפורסם שלי, אם כן... רגע, שואלים אותי. אם כן, אני עושה בשלל תוכניות, אתם ודאי זוכרים אותו. בואי אני אלמד אתכם לעשות את אם כן. אם כן! שימו לב למתיחת הגוף. אם כן! אם כן! אם כן! אם כן! ברלד, שמענו שקיבלת עכשיו תפקיד בסרט גדול. לא גדול. נכון, עם ניגלו איתי. גם לא בדיוק, סרט, זה אקספרימנט. נורא מוזר, אני קראתי שזה התפקיד הראשי, אבל יכול להיות. אני מבסוט מזה שאותי לקחו ודודו לא. כל אחד... אז יש ביניכם בעצם תחרות מסוימת? איזה תחרות? לא לוקחים אותו לכלום, רק יודע לקרוא בפרונטר. הקריירה שלו זה כאילו, מפה, כאילו מפה, אין לאן לרדת. תודה על המילים היפות, אתה פה מגדיל אותי ליד עיתונאים. זה עיתונאים, זה ילדים לשלוש, מעיתון צבעוני. דודו, איך התחלת להופיע עם ברלד? אני קודם כל עסקתי בתחום הזה כשהייתי ילד. הייתי בבית ספר לאומנויות באזור נתניה. ברבות הימים למדתי משפטים, ועבדתי במשטרה ובפרקליטות, אבל באזור גיל 30 עשיתי מהפך בחיים. דודו, כן. איך בעצם פגשת את ברלד? והתחילה העבודה איתו. אנחנו, כרגע אנחנו מיוצגים אצל אותו סוכן, אז אנחנו עובדים ביחד. משעמם לי ואני רעב! הופעתי בטלוויזיה לא מעט בערוץ אחת בזמנו בשנות ה-80. רגע, ברלד, יש לנו עוד כמה שאלות בשבילך גם. באמת. דודו, אני הולך לאכול, דודו! ברלד, שחרר אותי, הם מראיינים אותך במקומי, אתה היית צריך להתראיין אצלי, אתה יודע מי אני? אני גילי גולן, אני מלך הצלבים של הקריות! איך הם לא מתביישים? אתה יודע איזה סלב אני? אתה באמת אומר שאתה מאמין בקיומם של חייזרים או של יקומים מקבילים בעולם שלנו? קודם כל, גם לפי הספר הזה צריך להפריד בין חייזרים, שזה יצורים שהם ככל הנראה חיים ונמצאים מחוץ לכדור הארץ, לבין יקומים מקבילים, שזה דבר שמאוד קשור לפיזיקה קוונטית שאני מתעניין בו בזמן האחרון. קיים. הנה. נו? תסתובב, תסתובב! מה תסתובב? נו, קדימה, קדימה! קדימה, קדימה! דודו! תעשה יותר, יותר!
דודו! דודו יא בן זונה, דודו! דודו יא בן זונה! דודו! מה זה, כמה נמשים דודו יש לך? אם אני לוקח את פרולת לסיוג? איי, ימינה את דודו, איי, איי, איי. כן, בבקשה. תגיד לדודו, מה זה, גבות של לוקו? נראה לי אתה עם הג'ל, נראה לי הכלים לא יכולות לזוז, הולכות ככה. איי, איי, איי. תגביר את ההגברה, בייבי, אני יורד לקהל! בייבי! דודו, מה זה הדבר הזה? בחיית דודו. אני מכיר את החבר'ה האלה, שהוא חרמן, ואז הוא רואה בחורה. איי, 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 גאון, תבין? חרמן, הוא רואה בחורה. איי, איי, איי. דודו, קבל. יש וזה תיכון. חרמן, הוא רואה בחורה. איי, איי, איי. לא לעניין, לא לעניין. לא, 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 לא לעניין, לא לעניין. די, נו. לא לעניין. תקשיב. I go to the same לא הגענו לשום מקום. וויקי ווי, וויקי ווי. דרך ללא מוצא. הוא קצת חשוד, קצת נראה לי מוזר גם הצלמים פה על הדשא. פסט, יאללה. תודה רבה אחי, איזה עדיבות. בוא נחפש, עוד משמשות. אני עייפתי. מכיר את הבוגרים בלי משקפיים, לא שומעים? כן, אני מבין. מה? מכיר את הטיפוסים האלה, לא תראה אף פעם בן אדם ככה. אתה בא לזרוק, לעשות מסע קונדס? טוב. אתה בא לעשות מסע קונדס? לא תראה אף פעם בן אדם. אחי, אתה בא לעשות איזה מסע שטות? קבל, קבל, יונה. די, יונה כבר. יונה מתעטשת. לא גלה. די, די, נו. הטקסט, אני חייב ללמוד את הטקסט, בוא תעזור לי עם הטקסט. די, אני הולך לישון, עזוב. אני לא יודע לקרוא. אני דיסלקטי. אוקיי, אני מכבד את זה, בוא נעשה את זה מחר בבוקר. ואם נמות היום בלילה? אם נמות בלילה, לא תצטרך לדעת את הטקסט, אתה משוחרר. למה שנמות היום בלילה? לא נמות. אז מחר בבוקר. אז בוא נעשה את זה עכשיו, זה טקסט של עמוס גיטאי, שן קשת ענן. שחרר אותי, אני מת מהיפות. נו, דודו! דודו! בוא נעשה את זה מהר, נגמור עם זה. נו? דודו, בוא נעשה את הטקסטים, בוא תעזור לי! קבל, אני מוציא יונה, קבל. יונה במכונת שטיפה של מכוניות. רוצה ללמוד את הטקסט או לא? קראת הקופסאות האלה, זה מוצא בבית קופסא, במגירה של אמא. מיה! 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 אתה רוצה לקרוא את זה או לא? קריא סרטים כחולים. אתה לא רוצה? מיה! אין בעיה. נועפים יקרים. לדת! דודו! אמא! שפחו של נחל משושים, אשר בצפון הכנרת מכונה זקי. מקור השם בערבית מים זקים. המטיילים במסלול הנחל ייחשפו לנוף פראי ומרהיב שעובר כולו בתוך המים. השיפוע באזור מתון והזרימה מאוד איטית. חלקים ממנו כוללים הליכה על סלעים חלקלקים נסתרים. אחרים מזמנים שחייה בלגונות רחבות ידיים, רחבות ידיים. מה זה? את ההליכה המלווה צמחיית נחלים עשירה. קבל יולים, קבל. במקומות. בין העצים תוכלו להבחין בענפה אפורה וענפה לבנה של דגים והמון פרפרים. על פני המים מרחבות שפיריות רבות וצבי מים מתוקים גולשים במדרונות לתוך המים. הלגונות שהקרקעית שלהם מכוסה אדמת טין וסלעי בזלת
משמשות אזור הטלה לדגי האמנון שיוצאים מכאן למלא את הכנרת. מהחנייה אפשר להמשיך רגלית בשביל המסומן באדום כקילומטר אחד עד לתחילת החלק הרצוף של המסלול. המסלול מסתיים ליד משאבות המים שבחורשת האקליפטוסים, בשלט המודיע על הגעה לאזור הטלת האמנונים. תודה. זה מה שלמדנו? כדי לחזור לחנייה יש ללכת בדרך האפר המקבילה למסלול הרטוב. איפה אנחנו, דודו? איפה אנחנו? איפה? אנחנו בדרך... דודו! אתה שואל או שאתה צועק? לא, אני אומר איפה אנחנו? אנחנו בקריות ואנחנו בדרך למועדון הגאלה. איפה ההופעה? לא יודע, אני מחפש. קבל, קבל נאור ציון. איי, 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 איי. מה זה, כמה ג'ל שמת, דודו? נראה לי הכלים לא יכולות לזוז. איי, איי, איי. טננננאו, טננננאו, טננננאו. איפה זה בבקשה מועדון הגאלה? מועדון הגאלה. אנחנו מופיעים בגאלה. אבל בסדר, את לא פה, אני מסביר לך. שתהיי בריאה, רק איפה זה הגאלה? כאן הוא פה. איפה זה הגאלה? מועדון הגאלה. הנה, הוא יודע, הוא יודע. מועדון הגאלה, אנחנו מופיעים במועדון הגאלה. עד שקראת לו שעה עד שהוא הגיע ובסוף הוא לא יודע. אני לא יודע איפה המועדון הזה. גאלה, גאלה, נו יאללה, מסתובבים כבר שעה. אני לא... יאללה כבר, יאללה, הזמנתי מעלית. איי, איי, איי! אתה לא מהטלוויזיה? הגאלה, איפה זה הגאלה? מועדון הגאלה, אנחנו מופיעים... רוקנרול אתה אוהב? אוהב, אוהב. איפה זה הגאלה? רק שנייה. נו. דודו. אחי. מועדון הגאלה, איפה זה? מועדון הגאלה. מועדון הגאלה? גאלה. שעות אנחנו פה, שעות. לא, הגאלה. הגאלה, זה לא לאדם סנטר? GTS, GTS. איפה הוא מעכשיו לא הופיע פה? יש לך שם של רחוב? איפה זה הגאלה? חלוצי התעשייה. איפה? חלוצי התעשייה? חלוצי התעשייה זה הכל, אז... זה עליית הנגריה שלי. יש רוקנרול שם? יש. רוקנרול. רוקנרול. אתה יודע שבלק סבת מתאחדים? די. אתה מדבר שטויות. אבל אני מופיע עכשיו. אתה יודע שאוזי אוזבולד מצטרף לבלק סבת. ג'ימי פייג' לא מעניין אותך. זה עכשיו ירון ברלד. ירון ברלד, יונה. קוקו קוקו. קוקו קוקו. אתה צריך לנסוע פה, לוקח שמאלה. ישר, סליחה, ישר, ימינה. נו. שמאלה, במוכר טוטים לו. ישר, ימינה, שמאלה, ימינה, שמאלה. שם תראה מוכר ולא נשאל אותו. אבל בקיצור פה ישר. אני כבר עייף לי, דודו. אני עייף לי, דודו. די, לא, אתה מדגדג אותי, אבל אני בלחץ, כי לא מצאו. האצבע מדגדגת. האצבע מדגדגת. האצבע מדגדגת. היי! תשאיר את זה ככה. לא, אני לא יכול. ככה, אם אל תזוז, לא יקב. די, נו. יכול לחיות ככה. לא. היי! אל תזוז, לא יקב. די. ווי, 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 אתה יודע מה אני אומר? יש לי היום בהופעה, אני רוצה לעשות קטע חדש. נו. לעשות חיקוי של יונות. חדש מאוד אפילו, לא סתם חדש. לא, לא יונים. אה. יונות. יש הבחנה, אוקיי. נו, מה, אני שנים עושה יונים, חבר'ה, יונים, יונים. יונות, אני בא, אני אומר, אני מפחד לו עדים, אתה מבין? אז אני אומר, כמו איך צריך לזה, איך הוא מגיע, אתה מבין? כשהוא מגיע, אני לוקח את ה... את הקיוט היונה. אתה מבין מה מתכוון? לוקח את ה... לוקח, אחי, עובר את זה, אחי, זה לא... אתה מבין מה מתכוון? עכשיו, כשהוא הולך כאילו בהופעה עצמה, נו. זה מזיב לדעת שהוא מגיע, אתה מבין? אבל מה זה יונות? לא, שיש את היונים ויש את היונות. יונות לא יודעים, אחי, אתה מבין? מה אתה מתכוון? אין יונות. דודו, אני כבר אבוד, דודו, אני אבוד לגמרי. מה? איפה אנחנו, אחי? אנחנו בקריות, אבל אנחנו עוד דקה נמצא את זה. הנה, תראה איזה יופי. וואו. אני כבר עייפתי, וואו. מה יש פה? ים. פה אף אחד. הגעת לים! חבר'ה, כפיים לירון ברלד ודוד מרז! יאללה. בוא נשתה קצת, לא? יאללה. מה אני אומר? אני מת לחרבן, אני הולך לחרבן. סבבה? חבר'ה, אני הולך לחרבן! מלך. אז אני מבין שיש לי זמן לשלוש או עשר בירות. ביי, לך לחרבן, דודו! גילי, אחות של ערן ארדיטי, שהיה איתי בכיתה. תן חיבוק. נכון? מה?
מה את עושה פה? שמעתי שיש חופה, אז חשבתי לבוא לראות. וואו! היית מההתחלה של הדבר? כי אני בדקתי פאנצ'ים חדשים. מה את אומרת על הפאנצ' שהיה בהתחלה עם המיקרו? אני לא כל כך בקטע של פאנצ'ים. פאנצ' זה סוף, ואני אוהבת את התהליך. אני אוהבת בדיחות ארוכות כאלה, שלא הולכות לשום מקום. אתה יודע שבמין טנטרי? מין טנטרי? במין טנטרי. לומדים להשהות את האורגזמה. למה? תדמיין בדיחה שאף פעם לא נגמרת. זה לא מצחיק. לא גמרתי כבר 7 חודשים. מה קרה לפני 7 חודשים? מנה שהסוכן שלי, אבל בואי נמשיך מהנקודה הזאת, יצרת פה עניין. הלו, מה הולך? דודו! דודו, איפה דודו? הלך? בטלפון. לחיים. לחיים. הלו, מנה. גמרתם? כן, כן, נגמרה ההופעה. מה, אחי, תביא לי בירה, כדי הילדים האלה. ברמן עיוור. נננה, נננה. הופה, נשבר. איך הלך לברלד? אנשים צחקו? אני יודע. צחקו, כן. יופי, יופי, יופי. אתה יודע כמה הוא רגיש. מה רגיש? זה פרח עדין, פרח עדין ושברירי. נקרא אינסטלטור מוגזם? גברתי, אין פה צנרת, פה אין כלום. אין צנרת. נקרא את זה למשתינים פיפי מפוצל. האמת שאני רוצה להעיף 2 פאנצ'ים שלא עבדו לי כל כך בהתחלה, אבל הפאנצ'ים המיקרו דווקא הפציץ. איזה קטע? נו, הפאנץ' הזה שיש לו 1,000 כפתורים, אתה לוחץ על כפתור אחד רק, סטארט. תגיד לי, אני לא מבין, אתה לא יודע להפעיל את המיקרוגל שלך? אמרת שאתה אוהב את הפאנץ' עם המיקרו. טוב, אני נכנס לסאונה יבשה עם ננסי ברנדס, אז נמשיך אחר כך, בסדר? מנש? ביי. דן, נעלמת? חשבתי שאתם נהנים שם, אני יודע, לא רציתי להפריע. אמרתי לך, אני לא מתרגשת מפאנצ'ים. יש דבר אחד שאני לא סובלת במיטה. זה שמצחיקים אותי. אני אזכור את זה. יש לך איזה מקום שקט שאנחנו יכולים ללכת אליו? כן, האוטו של דוד שלי יפים. אתה יודע? נו. מכל החברים של אח שלי, תמיד חשבתי שאתה הכי חמוד. יש לך עיניים יפות. אגב, עיניים, את יודעת שבזמן האחרון התחלתי לראות פלוטרים, כאלה דברים צפים? את יודעת מה זה היפרדות רשתית? היי! שלאור, נו, משאיר פה דברים באוטו. חבל. מה, נו? הרסת. מה? נו, ראית על את המנוש? הלו. איך היה היום? הוא אכל בסדר? אכל, אכל רגיל לגמרי. הכנת לי את הרשימה של כל מה שהוא אכל היום? אני רוצה מעקב צמוד. עכשיו, מה עם הטקסט? הוא זוכר אותו כבר בעל פה? אני לא רואה את זה קורה. אז תעשה שזה יקרה! קצת מתחיל להרגיש שהסיבה היחידה שאני פה זה בשביל לטפל בברלד. בגלל זה סגרת לנו הופעות יום אחרי יום? בגלל זה הזמנת לנו את הצימר הזה. אתה בחופשה, גבר, אתה בחופשה. צא החוצה, תנשום אוויר, תסתכל על הזריחה, תהנה סוף כל סוף, תהנה! תשמע, אני נכנס לי מנהרה עכשיו עם אדיר מילר, אז... באחר... איי! מנש. טיוט. תראה את הזריחה, תסתכל על הזריחה, תראה את הזריחה, תסתכל על הזריחה, תראה את הזריחה. קום, קום, אתם צריכים לראות את הזריחה.
דודו! אצלנוביץ', קום קום! קום לא עושה כלום! קום קום. צריכים לראות את הזריחה, בוא. אין לכם? בוא בוא לזריחה. זריחה. בואו נראה את הזריחה ביקי. אגב מיקרוגל, יצא לי דג, אמר לי בלופ. קוקו קוקו. שיטה זריחה. נבנה בנון, כמה נה פיפול הטן הטן הנינה. דודו, איזה זריחה הפסדת, דודו? הפסדת זריחה, חבל הזמן, דודו. איזה זריחה הפסדת, דודו? אופה. מה אתה בתי של הבוקר, איזה זריחה הייתה? מה זה? מה? מה זה? טוב. תגיד, איך הגעת ליונה? דווקא יונה? תראה, ליונה, פשוט מה שעשיתי, לכן זה היה כזה קצת, זה היה קוקוק, זה היה כזה... קוקוקוק, היה... הוספת לו עוד אחד. באמת יש פאנצ'ים שיותר כיף לעשות? כיף, כיף. שאתה נהנה מהם? נגיד, נאמבר 7, וויצ'יץ'. המנגינה הכיפית. כן. זה לא מצחיק אותי, את כל כך. אבל מצחיק אותי, נאמבר 7. זה רפי גינת? כן. נאמבר... זה כזה תרפיה כזה, אתה מבין? תגיד, התחלת להופיע בגיל 21? 20, 20. למה? בין השאלה יפה, אה? לא, באמת למה? רציתי מפורסם מלא כסף, להיות מפורסם, להיות ידוע, כי לא, פחות הזיונים בזה, תראה לכם מירה, 400... רוצה לא, רוצה באמת שיהיה מצחיק. אני חושב שזה כאילו הכי רוחני שיש, הכי מרפא שיש, אבל זה קצת פלצני, אבל כן. אתה מבין, אחי? הבנתי. אתה מבין? כן. יו, אחי, איפה הדילדול שלי? איזה... הדילדול. על מה אתה מדבר? איפה הדילדול שלי? הדילדול. איזה דילדול? מה אתה רוצה? הדילדול של ההופעה שלי, דודו. איזה? הדילדול של אסי עזר, הרי במה קורה עם הדילדול שאני עושה הערב... אתה רציני? אתה רוצה לי שלא הרמת אותו? נו, באמת, דודו, בחייה, דודו. בוא נחזור, בוא נחזור, דודו, בוא נחזור. תעשה סיבוב. חשבתי שאתה הרמת אותו. יאללה, תעשה סיבוב, דודו. לא, לא עושים שום סיבוב, אדוני. אנחנו בדרך לתל אביב. לא, יש לי צילומים בארבע. עזוב אותי, שחרר אותי. לא, דודו, נו. שחרר אותי, יש לי רעיון בערוץ האופנה. עזוב, ספיישל קומיקאים בחליפות. תן לי לעשות את זה, בבקשה. דודו, בחייה, דודו. לך תקנה אחד אחר. דודו, אני אציק לך כל הדרך. לא, אל תציק. כל הדרך אני מציק לך. די, זה מסוכן גם. דודו, דודו, דודו. דודו, סליחה. הרסת לי את המשקפיים. בחייה, דודו. דודו, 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 דודו! לדעתי התעברתי בעין ימין. אבא, אמא, קצת יותר לאט. אבא, אמא, קצת יותר, אין לה לרוש. דודו, בוא נחזור, בכלל דודו. לדעתי ניסה לאיכילוב, כי לדעתי עקרת לי את העין. או מי גאד. איך אני נוהג ככה? דודו! כן אלה! העולם יבשה, יבשה. בוא נחזור, בוא נחזור, בוא נחזור. או, כבר מצאתי. דודו! דודו! או, זה חיפשתי להצביע אותך. Oh my god. דודו, בוא נחזור, דודו. די! אני הייתי! Oh my god. ים של דמעות! דודו,
בוא נחזור, דודו. חייב דילדול, דודו. הנה, חוזרים, נו. תפרסס! נוסעים לדילדול, לדילדול יצאתי, קל אני דפקתי. דודו, נו, דודו, נו. דודו, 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 דודו. הנה הוא, הנה הוא, תיסע לידו. הנה הוא. הנה הדילדול. הנה הוא! איי, איי, איי. יש! דודו הדילדול! יש! טוב, בקש סליחה עכשיו, בקש סליחה! לא רוצה. בקש סליחה, יש! בקש סליחה, דודו! מאל, בקש סליחה. די, נו. ניי, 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 ניי. יש! בקש סליחה, בקש סליחה, בקש סליחה. טוב, הנה, נו, הנה, יופי. סליחה, טוב, יופי. היה קשה? כן, לא היה קשה, הכל טוב. תשק אותו. לא, איכס, נו, די. תשק אותו. די, די, נו. תשק אותו. די, נו, זה מגיל אותי. די! גם אתה, אמרת... תן לי להתרכז בכביש. למה זרקת את הדילדול? למה זרקת? תן לי, עזוב אותי. תודה. זה לא נורא דילדול בעין, זה כולה דילדול... אתה יודע, זה גם דילדול שהוא מאוד מאוד מיוחד, זה דילדול שהוא כולה דילדול בעין, לא נורא, זה לא נורא. אתה צריך לבקש ממני סליחה. די. אתה יודע למה? די, נו, אני לוקח אותך הביתה, רד, שחרר אותי. די, די. למה השלט לא צריך להצטער ממני? די, נו. אתה צריך לבקש ממני סליחה. אתה יודע למה? לא, לא יודע. גם אני לא יודע, אני צריך לחשוב על זה, אבל אני אומר, אתה צריך לבקש סליחה ממני, גם כן. טוב, די, תן לי להתרכז. על זה שאתה מתנהג ככה. טוב. כולה דילדול בבלי חבנה בעין, ומה עם זה שאתה זרקת את הדילדול? אתה לא רוצה שנפתח את זה עכשיו, נכון? אז מה אתה זורק את הדילדול? זרקתי, היה מה שהיה, עזוב, שחרר אותי. בגללך קרה כל הסיבובים האלה. רד בבית, תודה רבה. זרקת את הדילדול. אני הייתי. טוב, דודו, ניפגש מחר, דודו? לא, לא ניפגש מחר, לא ניפגש מחר. תקשיב, בגללך אני גם מאחר לצילומים, גם יש לי את הדבר הזה בעין. בחיים שלי לא פגשתי בן אדם כל כך אגואיסטי, שעושה כל כך הרבה רעש, גורם כל כך הרבה נזק. עשה לי טובה, אני לא רוצה לראות אותך יותר לעולם. לא רוצה, לא יונה, עזוב. לא, זה יש לי טיקים שאני מרגיש לא טוב, יש לי טיקים. צא לי מהאות, בבקשה, תודה. בבקשה, צא. הנה, מה, מה עשה איתך? תקבל רעש. תודה רבה. אין הרבה הזדמנויות, אין הרבה הזדמנויות, אין הרבה הזדמנויות לאהוב אנשים. כן, כן, בסדר, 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 נסגור את העניינים, אל תדאג, אל תדאג, זה יהיה בסדר, בסדר, כן, כן, כן. בסדר, אוקיי, תשמע, אני יושב פה עם גורי אלפי, אני פשוט מייבש אותו כבר איזה חצי שעה, אז לא נעים, אז סבבה, בסדר, יאללה, ביי, ביי, ביי. מרטינה גם כן. אני הבאתי אתכם לפה, כדי שתגמרו כבר עם הריב המטומטם הזה שלכם. טוב, תעשה לי טובה, אני מהבוקר מצלם משלי רחוב, לא אכלתי, לא שתיתי, אני גמור. עשה לי טובה. דודה. איזה דודה? דודי. דודו. דודו, תקשיב עכשיו.
ברלד מאוד נפגע מההתנהגות שלך. נכון, מאוד, מאוד נפגע. מאוד נפגעתי. אז תבקש ממנו סליחה ונמשיך הלאה. מה אתה מדבר? הוא כמעט הוציא לי את העין. ישר, דחף לי את הדבר הזה. העין שלך בסדר גמור, לא קרה כלום. כן, ומה עם העין שלי? בבקשה. מה קרה לעין שלך? ים של דמעות! בכיתי, בכיתי כל הלילה. נו באמת, מנש, בחייך. הבן אדם בכה כל הלילה. מנש, עשה לי טובה. מה כל כך קשה לך לבקש סליחה? די, נמאס לי. נמאס לי, לא רוצה יותר. סליחה, דודו, יש לך הזדמנות לבקש סליחה. מה זה? יש לך הזדמנות לבקש סליחה, דודו. שמה, הציפור פה. למה אתה נוגע בציפור הזו? יאללה, דודו, אני פוליטיקאי, אם תגיד סליחה, אני אסלח. חבר'ה, תקשיבו לי טוב עכשיו. אנחנו קיבלנו הצעה מטורפת. סדרה לגולדסטאר, 8 פרקים. אתה וברלד באוטו, אני בג'קוזי, סופר לכם את הדולרים. לא רוצה לעבוד איתו, עם כל הכבוד, תודה רבה, מנש. שמע, אני לא צריך את האישור שלך ולא שום דבר. יש סדרה, חבר, יש סדרה. יש סדרה. אני הדפסתי כבר פוסטרים. תראה איזה יופי, בבקשה. סנאי, סנאי. מה זה הדבר הזה? תראה איזה כוכב אתה, אתה מעליו אפילו. נכון, דודי, אתה נהדר פה, דודי. אתם פשוט נהדרים. זה נהדר, 8 פרקים. תגיד, אתה נורמלי? נראה לך, אין 8 פרקים, פרק אחד אני לא מצלם איתו. נראה לך שאני אמשיך לצלם איתו דברים. זה פשוט נהדר, תראה מה עובד לך פה, איזה חיבוק יפה. תראה איזה... תראה איזה יופי, זה אהבתי. אומי גאד, זה מגעיל. מה זה ההדבקה הזאת? תראה איזה חיבוק. חיבוקי, פפה, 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 דודו! אני בדודו! אני חושב שאני רואה פלוטרים. דודו? טוב, טוב, טוב! יאללה, דודו! מה הולך פה? מה אתה עושה בבית שלי? מו. אני עברתי לגור איתך פה, עברתי כבר את כל החפצים לפה. אתה לא עובר לגור פה. רבנו, לא רוצה קשר איתך. דודו, אני אוהב אותך, אתה חבר שלי. לא רוצה קשר איתך. לא מבטר עליך. לא רוצה קשר. אתה תשוש לגמרי? לא תשוש. לא, לא, אל תטפל בי, לא צריך אותך. לך לבית שלך. כל אחד שיהיה בבית שלו. אתה היית גמור לגמרי. אני אטפל בך, הכנתי לך סלט, כמו תזכת. לא, אני לא אוכל את זה, זה מגעיל אותי, די. אני לא רוצה את זה. לא, אני לא רוצה את זה, זה מגעיל, די. זה שלט בשבילך. די, נו, לך הביתה, רבנו, אני לא רוצה... די! בואו... אופה, סליחה. קצת מתונה. זה שלט בשבילך. הכנתי לך סלט, אופה. השקר הנורמלי! הכנתי לך סלט בשבילך. לא רואה כאן. איך! אופה, סליחה. זה היה אהבתי קטן.